יש לי אהבה חדשה, גדולה. אני מנסה להבין את האהבה שלכם. אתם לא מסוגלים להבין, כלום אתם לא מבינים. תגידי, מה לדעתך אז אוכל להרגיש יותר טוב? לראות אותו. מי אתה מחכה? לאהובתי. הלו, יש פה טלפון! זאתי! היא הגיעה! אלואטה! איך הוא אמור להבריא ככה? זה בסדר, בוא, זה חלק מהטיפול. לא, נמאס לי מהטירוף הזה, אבא. אמא מתה, אני יודע שזה כואב לך. די, תעזוב אותי! אבא, די. תעזוב אותי! תעזבו אותי, תחזיר לי אותה! הוא חושב שאני מאוהב בה. עידו, אתה מאבד שליטה. יש לך נטייה להיות מוקסם מהרומנטיקה ולהתעלם מהפרקטיקה. בעיניי זה להפך, זה הפרקטיקה שמתעלמת יותר מדי מהרומנטיקה. אלואטה של חלום, עם מחשבה חופשית. תגיד, ציפורים נודדות כי רע להן, או כי הן יודעות שיהיה להן יותר טוב במקום אחר?